כולם, אולי נשחק בזה דורון. טוב, אנחנו משחקים היום במיינקראפט, אני לא יודע למה, אבל אני כל כך... אתה משחק מיינקראפט? כן, אני מודה לך? כן. מותר לך להגיד את השם במסך? לי אסור, אז אל תגיד את השם שלי. קוראים לי דג. קוראים לו דורון, קוראים לו דן, פתאום תתבלבל. לא, קוראים לי דורון דג. קוראים... לא, אל תגיד את השם שלי, לי קוראים קייל. קוראים לה קיילי החתול. לברק קוראים עגבניה מקוסקסת. זה לא ברק. להגיד את השם שלו, לא קוראים לו ברק. אתה יודע שאני... לא קוראים לברק ברק. זה לא באמת השם שלו, קוראים לו בוסטה. לא, קוראים לו עגבניה מקוסקסת. נכון, הוא התבלבל, בטעות דורון דג התבלבל. נכון. טוב, אז אנחנו עושים עולם הישרדות. אבל... סורווייבל. אתה רוצה דורון עם נוגה? מתי אתה רוצה מחר? אוקיי, זה דורון דג משחק מיינקראפט. דורון דג. אם אתם לא יודעים, אנחנו משחקים בטאבלט, אז... בגלל זה נראה ככה. אבל לבבות שלכם. נכון, די מוזר. הייתי עושה ארטקורד. הייתי עושה ארטקורד אם היה אפשר, כי אני לא רוצה להתחיל ישר בארטקורד. תשמעו את זה רגע. אבל... יכול שנייה לא לדבר, אתם יכולים שאני לדבר. אוקיי. זה מספק? כן, קצת. עצים, אני חוטב את העצים. אתה צריך להכין גם בית, לא? נכון. אבל אני קודם מכין כלים. דורון דג, אתה רוצה שמתישהו נשחק מיינקראפט ביחד? אוקיי. טוב, מחר שתישן אצלנו, אתה רוצה דורון דג? כן. וגם נעשה את התוכנית דורון דג. אוקיי. וואו, דורון דג, אתה עושה דברים מגניבים. אני יודע. לא, אני לא רוצה להיכנס לדיסני. טוב, זה הכי חשוב במיינקראפט. נכון. אבל נראה לי פשוט לדורון יש חברה שקוראים לה שאני ממש דומה לה. נוגה אלסקוטואייר. לא, נוגה שני. טוב, אתם שואלים למה לא הכנתי את חפירה? כי זה סתם מבזבז, זה סתם. אתה רוצה שתדעו דורון דג הוא אח שלי. וגם שלי. חרב. משום מה אני מכין קודם. חרב אבן. ופיקקס. אוקיי, עכשיו. יאללה. בקרוב אתה צריך גם לתקן אותם. ולהפוך אותם לדברים אחרים שלנו. טוב. אוקיי, הם יכולים לתקן את עצמם בשיקוי. אוקיי, בואו נמשיך. ניפגש פעם הבאה, ביי.